שלום כולם, כאן עומז ריבי, ברוכים הבאים לפרק הסיום של סקריבנאץ אנלימיטד. לאחר פוגה קלה החלטתי סוף סוף להקליד את פרק הסיום של סקריבנאץ אנלימיטד, הפרק בו כל העלילה תסתיים וסוף סוף יהיה סיום לסדרה הארוכה הזאת. וכן, אני פשוט אתן לכם לראות את הסדרה, הייתה סדרה מאוד ארוכה. אז כן, מקווה מאוד שתענו בפרק הסיום הזה. אני תיום עזרי, והנה הפרק. או, לילי, את נראית נורא, מה קרה לך? לילי? או, הנה, זה, או, היא זה המחשף הרשע. לילי! אה, היא גדולה. אה, רק היא אני תינוק. Wasn't coming from the starite though. It was coming from every single good thing Maxwell had done while trying to save me. Every single good deed had helped. Dad could tell we were kind of mad at him. That's a pretty mean trick to turn your daughter to stone. He said that we really needed to see how hard things can get in life, even if you have special abilities. אז היה אבא שלהם אחרי הכל. איזה אבא רשע? But not until we had the last laugh. We borrowed his cane and used it on his underwear drawer. From then on, we tried to use our powers to help those that didn't have them. It was a lot of fun. So kids, remember to always treat others as you would like to be treated. Not everyone has a brother with a magical notebook that can save them. I'm glad I had one though. The end. Oh. איזה יופי של סוף. אני אשאיר את הכתוביות. בינתיים אני אדבר קצת. איזה יופי של סוף. סוף סוף מוסר השכל במשחקים. שמתם לב? זה מאוד נחמד. ואני חושב שזה זה ממש נחמד לגלות שזה, שהקוסם הרשע היה בעצם אבא שלהם וצריך לעשות מעשים טובים, זה מאוד נחמד. וכן, אני חושב שהמשחק הזה מאוד נחמד, הוא מאוד מאוד יצירתי, ואם אתם יכולים לשחק בו פשוט תגידו כן, כי המשחק הזה הוא נהדר. גם לא לדבר על זה שהוא משפר את האנגלית, הוא גם משחק כל כך כיפי אפשר לפתור דברים בכל מיני אפשרויות, כך שגם אם ראיתם את הסדרה פה תוכלו לנסות לפתור את הדברים אצלכם באיזה דרך שתרצו, בדרך שלכם. ואני מאוד נהניתי מהסדרה הזאת, בקרוב אולי אני אתחיל סדרה חדשה. אני יודע שאני לא מעלה הרבה בזמן האחרון, אבל אני אראה אם יהיה לי זמן. אני הייתי תיום עזרי ותודה רבה שצפיתם בסדרה הזאת, יאללה ביי. Blah, blah, blah. Ah!